המושב הזה יוקדש לענייני חברה וכלכלה, ופה יש לנו ארבעה העוסקים בתחום הזה, בעיקרם במרוקו. המרצה הראשונה היא דוקטור מרים פרנקל, שתרצה על עיר ללא אנשים, על פס בלד בלנש, על פס ויהודיה בימי הביניים, והיא מומחית לכתבי הגניזה וליהדות ימי הביניים, ולא רק בכל מה שקשור למרוקו, זה רק חלק קטן מההתמחות שלה, היא בעצם מתמחה בכל יהדות המזרח בתקופה הזאת של הגניזה ותקופת ימי הביניים. ואנחנו נשמע את הרצאתה, היא כבר הרצתה אצלנו לפני כמה שנים על יהדות פס, והיא מהאוניברסיטה העברית, היא הייתה עד לא מזמן סגנית ראש המכון בן צבי, כך שהיא מכירה טוב מאוד גם את המקום ההוא וגם את המקום הזה. בבקשה, דוקטור מרים פרנקל. אני מבקשת לפתוח בדברי תודה קצרים, אבל אני לא יכולה בלעדיהם, כיוון שאני באמת אסירת תודה למארגנים על הרעיון ועל היוזמה, שלדעתי ראויים וברוכים. ואני אכן, כמו שאמר פרופסור שטרית, בניגוד ל... נשמע לי בסדר, אם אתם שומעים אותי כמו שצריך. כמו שאמר פרופסור שטרית, בניגוד לרוב המרצים האחרים, אני לא חוקרת מובהקת של יהדות צפון אפריקה, אבל היה לי מאוד מאוד חשוב להשתתף בכנס הזה, ואני מאוד מברכת גם על הקולות שנשמעים פה, להפוך אותו למשהו שבשגרה וממוסד. והיה לי חשוב להשמיע גם את הקול של חוקר ימי הביניים, כיוון שאני שנים רבות קוראת להקמת דיסציפלינה אקדמית מיוחדת לחקר יהודי ארצות המזרח, וכל דיסציפלינה